משטרת הלינסבורג שבשוודיה חוקרת השבוע הפגנה אנטישמית נגד ישראל שבה כינו המפגינים את היהודים צאצאים של קופים וחזירים. המרכז השוודי פלסטיני בהלינסבורג, כך נקרא הארגון שעומד מאחורי ההפגנה הזו, והוא ממשיך להפיץ חומרי שנאה נגד ישראל ברשתות החברתיות. את התמונות מההפגנה אתם יכולים לראות כאן מאחוריי. תשפטו בעצמכם אם מדובר בהפגנה אנטישמית או לא. נציגי אותו ארגון פרו-פלסטיני טוענים כי הביקורות שהושמעו במהלך ההפגנות לא כוונו נגד היהודים, אלא נגד מדינת ישראל. המציאות בשטח מראה שיש לא מעט התקפות אנטישמיות כלפי יהודים במדינה. אנשי הקהילה היהודית שבדרום שוודיה החליטו להגיש דוח למשטרה בנושא התקפות האנטישמיות שמגיעות מצידו של הארגון הפרו-פלסטיני הזה. גם העיר מלמו נחשבת לאחת הערים האנטישמיות באירופה, וכבר לפני שנים הזהיר הקונגרס היהודי כי הקהילה היהודית שם נמצאת בסכנה. והאנטישמיות או האנטי-ישראליות ממשיכה. נזכיר שגם חברת התעופה הלאומית של שוודיה החליטה להפסיק את טיסותיה לישראל, את טענתה בשל חוסר יציבות פוליטית באזור. גם הממשלה השוודית לא ססה לפרסם הודעות גינוי כנגד הטרור כאן בארץ. בנובמבר 2015, שרת החוץ השוודית קשרה בין סדרת פיגועי הטרור של דאש בפריז, לא פחות, לבין התסכול של העם הפלסטיני, וזמן קצר לאחר מכן, בשיא גל פיגועי הטרור, יקרה לחקור אם ישראל מבצעת הריגה ללא משפט של מחבלים שמבצעים פיגועים. וכמובן, עוד לא התחלנו לדבר על המיליונים שמעבירה ממשלת שוודיה לארגונים לא ממשלתיים דרך מנהלת זכויות האדם והמשפט הבינלאומי, מיליונים שמושקעים היטב בסנקציות וחרמות נגד ישראל. אז האם אותה הפגנה בהלינסבורג היא אנטי-ישראלית או אנטישמית? אפשר כבר לומר שלא ממש מבחינים בהבדל.